נשמע אבי. הרי אותם רוצים פורמליות. פרס היה אומר לי תמיד, שהייתי יושב ראש הכנסת והוא נשיא המדינה, שמע, זה מעייף שאנחנו מזכירים את כל המכובדים, ופעמים זה באמת מעייף. אבל מה נעשה הרי? אנחנו לפעמים מבזבזים 10-11 דקות רק להזכיר את המכובדים. אז אמרתי לו, שמע, אנחנו ננהיג נוהג חדש. אני אומר, כבוד נשיא המדינה, מכובדיי כולם, אורי. ואז היה אומר אריק, כדאי אולי שגם את ראש הממשלה יסכים. אמרת לו, שלא תתחרט בעתיד. אמר לי, פרס מצוין, ודרך אגב הייתי נוהג כך, עד שנבחרתי לנשיא העשירי, ואז נאלצתי לשוב לדרכנו הרעה. אז דוקטור אבי מויאל. נובלס אובליש, חברים, בכל החרטות, דוקטור אבי מויאל, חביבי. עכשיו אולי בגלל הספר תדאגו שהוא יהיה פרופסור אבי מויאל. תראו, תתארו לכם שאני מתחיל את נאומי, פרופסור אבי מויאל. אני רוצה, לפני שאני מזכיר את האחרים ונראה מה הנוהג שנקבע לו, אני רוצה קודם כל לומר לך, הכרתי כמה רמטכ"לים, הנה בוגי גם נמצא כאן, הכרתי כמה מהאלופים של צה"ל, הבן שלי גודל על ידי אלוף של צה"ל שראיתי אותו פה, סטריק שלנו, ואני מוכרח לומר לכם, הרמטכ"ל לא מצליח לכנס כל כך הרבה. אז אנחנו נאמר, יקירי, מפקד הסיירת, אתה עוד מעט תהיה שר, יש לנו את יושבת ראש ועדת חוץ וביטחון. אז נאמר, שרים לעתיד, חברי כנסת בהווה ובעבר ובעתיד. אנחנו מפסידים. אם לא יהיה מה שאמרתי, אנחנו מפסידים. מנכ"ל הקריה האקדמית רנן הרטמן, ובאמת כל אלופי צה"ל כאן. שיש לי, אני מוכרח לומר לכם שאדוני סגן הרמטכ"ל, שיש לי פה חבר ורע ובאמת דוגמה לחיקוי על מעשיו, עשייתו, שר ביטחון לשעבר. זה דבר שאני חייב מתוכי, ויסלחו לי כל אלופיי היקרים, איציק מרדכי, אלוף כל התיכונים. אז אם היה תלוי בי, ויש לנו פה את סגן הרמטכ"ל, ואני הכרתי את מי שהוא נושא את שמו, שנפל בירושלים במלחמת ששת הימים בחטיבה 55. אני מוכרח לומר שאם אני הייתי, היה תלוי הדבר רק בי, הייתי אומר, איציק מרדכי, מכובדיי כולם. עכשיו אני צריך לומר כמה דברים על אבי, כי אני, תראו, אבי הכין לי פה את האנשים שמשתתפים, וואלה, היה לוקח לנו רבע שעה. תשמע, כל האלופי צה"ל. אבי היקר, זה כבר מספר שנים שיש לי את הזכות לקבל את היחס שאליו זוכים אלופי צה"ל, חיילי סיירת מטכ"ל, היחידות המובחרות של צה"ל בכלל, ספורטאי נבחרת ישראל והספורטאים הבולטים בישראל, את ידיך הנאמנות ואת המיומנות וגם את היכולת שלך להכניס בנו את הרצון ואת הנחישות לעשות תרגילים שאתה מכריח אותנו לעשות, ובחיים לא היינו עושים אם אנחנו היינו מצווים זאת על עצמנו. חשבתי בהתחלה שהטיפים שאתה נותן לי באימונים הם סודות מדינה, תאמין לי. אבל כעת, עם צאתו של הספר שלך, שאותו כבר הספקתי לקרוא, כי מוציא הספרים כולם לאור של המערכת, עם צאתו של הספר, קהל הקוראים הישראלי כולו זוכה פתאום בדברים שהייתי בטוח שהם סודיים לחלוטין, זוכה להיחשף לעצותיך היעילות
המקצועיות והנבונות בתחומי הכושר והתזונה. ובאמת, מניסיון העצות שלך, העצות שלך עם זהב. כולם אמרו לי איך לרזות. כולם הצליחו לומר לי, הסבירו לי, תאמין לי, מעולה הסבירו לי. איתך, לא בשבועיים ובטירוף, איתך אנחנו עשינו תהליך, הורדנו 21 קילו בפחות משנה וחצי. אורח החיים המודרני שבו אנחנו מבלים את ימינו, בעיקר בישיבה מול המכתבה או מול המחשב, או מול אנשים שאנחנו משוחחים ומדברים איתנו, ואנחנו בוועדות, את לא יודעת כמה שעות עומר ברלב ואני היינו יושבים בוועדת חוץ ביטחון, כאשר לא היינו שרים ולא היינו, היינו פשוט עושים את העבודה שלנו כפי שמצווה לעשות. אז בעיקר כשאנחנו יושבים מול המכתבה או מול המחשב, בדיבור או בהליכה, בעקה, סטרס, שלוחות זמנים צפופים, לפעמים קצת מטרידים ומעייפים מוחית, וריבוי משימות גורם לנו, לכל מקבלי ההחלטות, והם רבים כאן באולם הזה, גורם לנו לשכוח את מה שאתה מקפיד להזכיר לנו במפגשים שלנו. נפש בריאה תתאחל, לא כמאמר רבי הלל וזה וזה, נפש בריאה תתאחל, רק בתוך גוף בריא ופעיל. כי אם הוא לא יהיה פעיל, הוא לא יהיה בריא. דווקא לאחר ימים שבהם ציבורים שלמים בילו מרותקים לבתיהם בצל נגיף הקורונה, וההזדמנות להקפיד על כושר גופני, ההזדמנויות הצטמצמו, קהל הקוראים הישראלי זוכה לספר כפי שאתה כתבת אותו, טוב עלי, עשוי להדריך אותו לאורך חיים בריא ותקין. אז דוב הלב באמת מוציא לאור ספרים חשובים מאוד של אנשים ואוטוביוגרפיות. פה אתם מוצאתם לאור ספר שיועיל וישפר את יכולותיהם של אנשים לחיות חיים טובים, לא רק לדבר עליהם. אז אני מאחל לך, אבי יקירי, הצלחה רבה. הצלחה רבה עם ספרך החדש. ועוד שנים רבות של יצירה פעילה ופורה, כי מי שאתה נמצא איתו בקשר, חבל על הזמן שלו, הוא יהיה בפעילות בריאה ופורה, ברס בן אינו, כמו שאומרים החברים. לא, גם אם הוא לא רוצה. וכמובן, שפע בריאות וכושר גופני, ובזמן שאנחנו נמצאים שעתיים כל שבוע, גם היכולת המנטלית שלך לא מפגרת אחרי אף הוגה דעות. אני מוכרח לומר לך שלפעמים לא שמעתי בהרבה פורומים של אנשים חכמים דברים שאני שומע ממך מהחיים ומהיכולות. אז ברמה האישית אני לא צריך לספר לאף אחד מכם איך ההרגשות שלנו הם אחרי שאבי בא ומטפל בנו. פעמים רבות מציעים לי אנשי המערכת שאני נמצא בה כרגע, ברוך השם, עוד חודש, לא, כי חברים, אל תהיו מודאגים, להיות נשיא, כמי שהיה אומר אורי, היה אומר לנו אריק, להיות נשיא זה טוב. טוב, נוח, יש באמת מכונית, נהג, מעניין דווקא, די מעניין, אבל תאמינו לי, 7 שנים זה מספיק. ולכן אני שמח מאוד שאחד מהטקסים שאני משתתף בו בשלהי הכהונה ולקראת סיומה, והיום נבחר לנו נשיא חדש, ואני מאחל לו באמת שעבודתו תהיה רצופה ועמוקה למען העם והחברה בישראל, אבל שלא באמת תופרע על ידי דברים שלא לא צריכים. אנחנו לא צריכים, יש לנו מספיק מה לטפל בו. אנחנו לא צריכים את הדברים שאנחנו מטילים על עצמנו ויכולים היינו להימנע מהם. אני רואה את נעמי מסתכלת עליי, זאת הדוברת, והיא אומרת, רובי, אתה הולך להתפרע, אז כדאי שתסיים את דבריך. אז אני אומר לך, אבי, כל הכבוד. תודה רבה לך. תודה רבה לך.
חברים, בערך 60 עליות וירידות בסוף של הגב בגיל 82, זה רק אבי מויאל יכול לעשות.